יותר שמבוססת על ממצא של מר חיים שדה. הוא מצא פעם אחת בתורה גאולת משיח. הוא מצא עם בן ישי ואפילו תשובה, אולם דילוג די גדול, בכל זאת תשובה מופיע, היחידי שמופיע פה תשובה. הסתכלנו בטבלה וראינו דברים נוספים לתנתנו מאוד מאוד מעניינים. הופעה של משיח 3 פעמים. משיח, משיח, עוד פעם, משיח, משיח, ואפילו המשיח, המשיח. יש לנו משיח, משיח, המשיח. אני שמופיע פה יוסף, יוסף ורחל. תופעה מאוד מעניינת, 3 משיחים, ממש. משיח בן דוד, משיח בן יוסף. מי שהרב מדל קאסן אומר, זה המשיח השישי כמו קורש. זה שעוזר לישראל להתנחל, לחזור בחזרה לארץ. אומנם זה הולך לאט לאט, כפי שהפסוק במשפטים אומר, לאט לאט, השם יסלק את האויבים של ישראל, פן תרבה עליך חיית השדה, שחיית השדה של הטרוריסטים לא יבואו בבת אחד, לאט לאט. זה מה שאומרת התורה, שם דרך אגב מצאנו לפני הרבה שנים, הפגישה הכי טובה של טראמפ ואחר לנשיא, אפשר לראות את זה באחד מהיוטיובים שלנו. בכל זאת, איך שלא יהיה, לא יומן שמופיע פה פעם בתורה גאולת משיח, ועם השם של משיח בן ישי, ונבן הדבר הכי חשוב כדי לזכות למשיח, כפי שהרמב״ם אומר, אין ישראל נגלים אלא בתשובה, דרך אגב כתוב בתשובה, מעניין ותופעה, לא יומן. 3 פעמים משיח, המשיח ומשיח. מאוד מתאים למה שבאמת הרב מנדל חוזר ואומר, ש3 משיחים יש לנו, משיח בן יוסף, שהכשיר את הקרקע למשיח בן דוד, וקורש, נו, שזה טעם, שברוך השם אוהב ישראל, ומאמין, לאט לאט נתן לישראל ירושלים, כמו נכיר בירושלים, ברמת הגולן, וגם בכמה יישובים, אמנם רוצים יותר, אבל כדי לזכות ליותר, צריך לשמור את כל התורה, לא רק חלק מה ש... צריך לשמור את השבת, כי זה אחת הזכויות, לזכות בארץ ישראל, לא שיש לנו מחללי שבת. עכשיו כבר עוד פעם מתחילים את החורה בשבת, לא פלא שזה קצת קשה לקבל את כל ארץ ישראל. גם כדאי לחשוב מה המטרה של, המטרה של הקורונה, כי נהבנו כמה דברים שכדאי להתבונן בהם כדי להתפטר מהקורונה. יכול להיות טבלה מעניינת, משמעותית ביותר, לימים אלה.